יש אנשים שאני מכיר באופן אישי ואני ממש ממש לא אוהב אותם. אנשים מסוימים שנמצאים איתי בכיתה, אני מכיר אותם כמה שנים, אני מלמד איתם עד שאני אסיים י"ב, ועדיין אני מרגיש שכל שנייה שאני לידם, הם מורידים את ה-IQ שלי ברמה מאוד מסוכנת. אני רוצה לספר לכם על משהו קטן שקרה לי בבית ספר לא מזמן, כאילו סתם איזה משהו מפגר. יש ילדה בכיתה שלי, אוקיי? וקבעו לנו מבחן בתנ"ך 3 ימים אחרי הבגרות במתמטיקה. הבגרות במתמטיקה הייתה ביום חמישי, המבחן בתנ"ך ביום ראשון. עכשיו כאילו, כן, הכל טוב ויפה. מי יקבע מבחן בתנ"ך 3 ימים אחרי מתמטיקה, בזמן שבקושי למד למשהו, ויביא פרקים שאף אחד מאיתנו לא יודע. אבל כאילו, אם באמת היית משלים את החומר כמו שצריך, והיית יושב שעה לקרוא את זה, אתה היית באמת מסתדר בנוגע לתנ"ך. זה באמת מצריך שעה ללמוד בשבת. אני באמת חושב שזה לא היה משהו כזה דרסטי ומוגזם, ורוב הכיתה חושבת ככה. אבל הילדה הזאת ועוד כמה אנשים שרמת ה-IQ שלהם כנראה מאוד נמוכה, החליטו שבא להם אמסין. עכשיו, דבר ראשון, מה? מי שמע על אמסין בתנ"ך? ממתי? באיזה ספרה ביקום זה קיים בכלל? אני לא חושב שקיים דבר כזה שנקרא אמסין בתנ"ך, אוקיי? לא למדנו מעולם מכונים על זה, לא למדנו מה המטרה של זה, לא למדנו איך זה עובד. ואגב, אני חייב לציין שבמבחן שפתחתי את התנ"ך, אני קיבלתי אמסין שונה לגמרי בניגוד לפרק שעמד לי מול העיניים, והיה כתוב שם של פרק ובתנ"ך הוא היה שונה לגמרי, אז משהו כאן ממש ממש דבוק. אז כאילו, כן, אין מצב שיש דבר כזה אמסין בתנ"ך, אבל הם ביקשו את זה כי לא היה להם כוח ללמוד כנראה. והיה שם מניע מסתר, אבל אני לא אחשוף לכם את המניע הזה עכשיו, כי זה די יהרוס את כל הקונספט של הסרטון ויחשוף את הטוויסט. עכשיו, כן, יש כאן טוויסט, זה ממש מפגר, יש לי סיפורים ממש מפגרים מהחיים שלי. אז קיצר, הם הולכים לרכז את תנ"ך, מבקשים בבקשה שימי לנו אמסין ולא מבחן רגיל. היא אומרת, אוקיי, סבבה. ורוב הכיתה ממש התעצבנה, כי לא רצינו אנסין, ורוב הכיתה לא הייתה בנוכחות מלאה באותו יום, בגלל שזה היה לקראת מתמטיקה, וזה אתם יודעים, כאילו כולם בבית לומדים, במיוחד 4-5 יחידות, שהם אנשים טיפה יותר אינטליגנטים מהילדה הזאת, והחברים שלה. אז כאילו כן, בשורה התחתונה, מה שקורה הוא דבר מאוד מאוד פשוט, אנחנו מגיעים של היום של המבחן, אחרי שקיבלנו אנסין, אגב באותו יום שדיברנו על הדיון הזה בכיתה שהיינו רק איזה 10 אנשים שם, היא פשוט צרכה על כל מי שאמר לה שלא בא לו אנסין, באמת לא היה שם דיון, היה פשוט בן אדם אחד שהחליט עובדה, וזה מה שיהיה. וביום של המבחן כולנו גילינו אנסין על שמואל ושאול ודוד, אוקיי? לא קשה מדי, אני באופן אישי הרגשתי שהלך לי ממש טוב, אבל הילדה, אוי הילדה, אתם הולכים לשנוא אותי על זה, אבל זה הרגיש לי כל כך טוב, אם אתם הייתם במקומי באמת שהייתם שמחים מזה. הילדה גילתה שהאנסין הוא לא אנסין שכבתי. מה זאת אומרת? כאן מגיע הטוויסט. אני אסביר לכם מה המניע המסתר שלה בכל הסיפור הזה. מסתבר שהשכבה, רוב השכבה, למדה תנ"ך הרבה לפנינו. אנחנו התחלנו אותו באמצע השנה בגלל שהיה לנו בלגן במערכת או משהו. והם עשו כבר מבחן, והיה להם אנסין, והיא ציפתה שאחרי חודשיים שהשכבה עשתה את האנסין, וסביר להניח אחרי שצילמו לה את האנסין הזה, אז שיעשו את אותו אנסין גם לנו, ולא ירכיבו מבחן חדש. דבר ראשון, כן, ברור, לגמרי יתנו לך את אותו אנסין, זה לא כאילו אין לך חברים בשכבה שיכולים לצלם לך, את לגמרי לא מזלזלת באינטליגנציה של המורה שלך שאת עושה דבר כזה. ושתיים, הפרצוף שלה שהיא גילתה שזה לא היה ככה, היה כל כך מספק, היא באמת סבלה במבחן. כאילו, אני כן מרגיש רע בשבילה והכל, כי בכל זאת, אני כן אנושי, איפשהו כאן בפנים, עמוק עמוק בתוך הלב השחור והמנותק והקר הזה, והמנוכר. אבל עדיין, זה הרגיש ממש טוב לראות אותה במצב הזה, כי היא די דווקא את כל הכיתה. כי היום קיבלנו ציונים, אני באופן אישי, המצב שלי ממש סבבה, קיבלתי 74 באנסין בתנ"ך בפעם הראשונה בחיים שלי שאני עושה את זה. שזה ממש וואו, כאילו. זה לא באמת וואו, כי זה משהו שלמדנו כל החיים בערך, אבל אתם יודעים. בהשוואה ל-40 שרוב הכיתה קיבלה, אני חושב ש-74 זה ממש בסדר. וכן, אז התחילו כל מיני ריבים בכיתה, בקבוצה של הכיתה, וזה שימו את הילדה הספציפית הזאת, היא כמובן לא הגיבה, אבל כאילו כן, היא די בשלה לעצמת הדייסה הזאת עכשיו שתאכל אותה. כי איכשהו, היא ועוד 2-3 ילדים שהתחננו לאנסין, בזמן שהמניע שלה לא היה לו ללמוד ושלא יהיה לחץ, אלא שהמניע שלה היה לרמות את המורה ולזלזל באינטליגנציה של כל המערכת שעומדת מולה. כן, בסופו של דבר היא דווקא כיתה שלמה, טוב כי אף אחד לא יודע איך לענות על אנסין, וכולם קיבלו ציונים חרה. חוץ ממני כי אני אלוהים ואני המלך וקיבלתי 74 ואני פאקינג ג'יניס, אני פאקינג ג'יזס, טוב? באמת, זה מדהים. וכאילו, כן, זה היה הסיפור שהיה ממש חשוב לי לחלוק אותו איתכם, זה בטח הוריד לכם את ה-IQ בכמה נקודות. אבל אתם יודעים, אין לי על מה לעלות כי יש בגרות בספרות עוד יומיים, וחשבתי לעצמי, בואו נספר לכם על הביף המפגר הזה, שמצד אחד דפק כיתה שלמה, מצד שני עשה לי ממש טוב על הלב לראות את הילדה הזאת מתמודדת עם מה שהיא יצרה. וכן, לגמרי עוברים בגרות ככה שמנסים לרמות את כל מי שעומד מולך. זה לגמרי עובד.